חבר הכנסת אוסאמה סעדי, הרשימה המשותפת, טל. מה שלומך? Uh, בסדר גמור. טוב, אנחנו נכנסנו לתקופת מערכת הבחירות, uh, ועל הפרק הרשימה המשותפת. איך היא תתמודד? איך היא תרוץ? זה נכון שהכנסת התפזרה, אבל אנחנו עדיין נמצאים בכנסת. אתמול, היום, uh, מחר, יש... Uh... הרבה דיונים חשובים, יש דיונים בוועדת הכספים, אישורים של כמה חוקים שקשורים לתקציב המשיכים, ההמשכי, כן. יש בוועדת חוקה אישור הסגר בדיעבד, אתמול הייתה ישיבה ארוכה שבסופה לא הצבענו, אז עוד מעט ההצבעות בוועדת חינוך, שביטלנו את החלטת הממשלה, אז אנחנו עדיין... נדמה שהכנסת עובדת בזמן... פגרת הבחירות זה יותר מה שהיא עבדה ב... כן. זה מה שרציתי להגיד. אנחנו, כולם שואלים, מה, כנסת? התבזרתם? אז לא, אנחנו בינתיים ממשיכים לעבוד, ולעבוד על הדברים באמת החשובים, סגר, מצב כלכלי, מצב העסקים, חינוך, אבל גם במקביל צריך להתארגן ולהיערך לבחירות בתקופת סגר, זה גם קשה. צריך לקיים פגישות, צריך לקיים מפגשים, צריך משא ומתן בין המפלגות. זה קשה. אני אתמול העליתי את זה בוועדת חוקה, העליתי את זה בפני משרד המשפטים, בפני משרד הבריאות. אמרו, רשמו את כל השאלות האלה ואמרו שהיועץ המשפטי לממשלה יושב על המדוכה והוא יוציא חוות דעת מפורטת. אי אפשר שכל פעיל מפלגה, שכל אסיפה כל כנס של ועד מרכזי, של יש, אתה יודע, יש מפלגות, למשל בתעל יש לנו מועצה מרכזית שמונה 400, היא צריכה לבחור את ה... מועמדים, בחד"ש יש אסיפה כללית של אלף, גם ברע"מ, גם בבל"ד, אז השאלה איך עושים את זה, ולכן אמרו שהיום, מחר, היועץ המשפטי יפרסם הנחיות ברורות בעניין הזה. תראה, כל מערכת הבחירות הזאת בצל הקורונה היא משהו שאף אחד לא התנסה בה בעבר. כנראה לא תהיינה אספות המוניות, אולי ישיבות קטנות במספרים קטנים, אבל נקווה שאם באמת אולי עוד חודש, חודש וחצי, החיסונים אומרים שתוך גם המנה הראשונה, המנה השנייה, תוך חודש, חודש וחצי, אז אולי חודש לפני הבחירות אנחנו נהיה כבר... מאחורי, למרות שאי אפשר לדעת עם המגפה הזאת. אז אתה uh, התחמקת באיזושהי דרך מהשאלה שלי. אני אתן לך עוד זמן לחשוב על התשובה, כי אני אמשיך לדבר איתך על העניין של בחירות בצל סגר ובצל קורונה. על מה? על הרשימה המשותפת? כן, על כן, אני לא, תכף אדבר על זה. אני לא, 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 זה. לא, תכף... אני לא, לא מתחמק. הבחירות uh, בצל סגר ובכלל, uh, מגיפה עולמית, מגיפת הקורונה, ב-25, אפילו 27 מדינות בעולם, כן נתבצעו במהלך עשרת החודשים האלו בחירות. ונדמה שישראל לא למדה ממדינות אחרות איך הם עשו את זה. מדברים uh, הרבה על זה שתהיה כאן פגיעה אולי של אנשים בזכות, ה... בזכות, שלהם, בזכות שלהם לבחור, כי אנשים יפחדו אולי להגיע לקלפיות ולהידבק, uh, ועדיין המערכת בחירות תראה בדיוק מה שהיא נראתה. בשנים הקודמות. יום אחד לא מחולק על פני ימים, אומנם אולי יותר פיזור של קלפיות, אבל עדיין, בסופו של דבר אנשים רבים, כך טוענים, שבמכון זולת לדוגמה, יפחדו להגיע ולהצביע ולבחור. למה אתם כמחוקקים בוועדת החוקה לא משנים את הדרך הזו של הבחירה? אנחנו ניסינו. הייתה ישיבה בשבוע שעבר בכל העניין הזה של חוק הבחירות. והוצעו כמה הצעות. אנחנו חייבים ללמוד גם מהניסיון של המדינות האחרות שיעשו בחירות וגם לראות איך אנחנו באמת מבטיחים את הזכות החוקתית של כל אזרח שיכול לממש את הזכות שלו לבחור. ולכן אנחנו למשל הצענו שכל החולים המאומתים וכל המבודדים, שיצביעו יום קודם. ואז אתה לא צריך שבאותו יום יבואו, למרות שלפי ההצעה שאושרה תהיינה קלפיות נפרדות, קלפי לחולים, קלפי ל... לה... אבל זה, זה, אתה יודע, ביום הבחירות יהיו כל מיני ידיעות פייק ניוז ויגידו, בקלפי הזאת יש חולה מאומת פתאום וזה, ואז תהיה זה, ואז יסגרו את הקלפיות. איך ש... עשו כמו uh, בהצבעות לחיילים, אמרו שהחיילים יצביעו במשך שלושה ימים לפני יום הבחירות uh, בחו"ל, הקונסוליות וזה וזה במשך שבוע ימים. עושים את זה. אז אני לא, אני חושב, אני הצעתי את זה, שאפשר לעשות את זה, את החולים, את המבודדים, לעשות את זה יום לפני. גם הצענו קלפי ניידת. למשל, אנחנו עשינו דבר תקדימי השנה, שבכל בתי האבות, כל בית אבות שיש בו 30 שוהים ולמעלה, תהיה קלפי קבועה בבית האבות, אבל יש הרבה עשרות. בתי אבות ומעונות לקשישים שהם פחות מ-30. הם יצטרכו ועדת... לצאת לקלפיות אחרות. אז ועד... נתנו בסוף סמכות של ועדת הבירות. תראי, אני סומך על ועדת הבחירות. בניגוד לאלה שתמיד מפקפקים בוועדת הבחירות, אני חושב שוועדת הבחירות תמיד עושה עבודה מקצועית. היא, עבודה, היא ועדה מקצועית, היא עושה עבודה היא, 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 טובה, אבל אם היו נותנים לה ואנחנו היינו נותנים לה את הכלים בין אם זה לעשות לפני, בין אם זה קלפיות ניידות, כן. באמת זה, אבל, אבל את, זה המצב, אנחנו... זזכרת את ועדת הבחירות, צריך לומר שוועדת הבחירות הפעם בבחירות הללו הולכת להציב מצלמות בכל הקלפיות, משהו שאתם התנגדתם אליו לאורך כל המערכות הבחירות האחרונות. אנחנו התנגדנו אז מכיוון שרצו אה, לעשות אה, אה, מצלמות אה, במיוחד במגזר הערבי, ואז כאילו היה, רצו להכתים. את הבחירות בחברה הערבית וביישובים הערביים, שכביכול יש זיופים וכל זה וכל זה, ולכן התנגדנו uh, בתוקף. Uh, עכשיו באו עם, uh, עם הצעה לשים בכל קלפי uh, מצלמה, בין אם זה באצל, uh, ביישובים הערביים, ביישובים uh, בחברה, uh, הכללית. בחברה הכללית, בין אם זה ב, בהתנחלויות, אצל uh, חרדים. תראה, אני חושב שכל העניין הזה, שכל ההתעסקות המיותרת הזאת של הליכוד ושל שלמה קרעי בעניין הזה של המצלמות, ומנגד הוא מתנגד לכל העניין הזה של הצבת קלפיות ניידות או קלפיות במקומות אחרים או לפצל את הבחירות, זו התעסקות שעל מנת להראות שהוא עושה משהו לבוסים שלו. תראה, אם זו החלטה של... אנחנו לא חוששים מהעניין הזה. אנחנו כל הזמן אמרנו שהבחירות ביישובים הערביים הן בחירות שקופות ואין אי, אי, את, אי, את הזיופים שטוענים להם, ואנחנו לא, לא חוששים שזה מזה. שזה הופך להיות של הכלל, אם זה בעיה, אם זה אכיפה בררנית, סלקטיבית, רק לחברה הערבית, אתם מתנגדים. כן. כן. בואו נחזור ברשותך לרשימה המשותפת, כי יש לנו הרבה על מה לדבר עליה. אנחנו אה, רואים את הצעדים של רע"מ בראשות מנסור עבאס, אה, הצביעו יחד עם הקואליציה, אם תרצה, בכך שהם נעדרו אה, מאותה הצבעה, ואותה אה, הצבעה שלמעשה בסופו של דבר הביאה לפיזור אה, הכנסת. הרבה חילוקי דעות אה, לאחרונה נשמעים בתוך הרשימה המשותפת. איך נראה אותה ב-23 במרס? האם כל הרשימות האלו ירוצו תחת פתק אחד, או שנראה כאן פיצול? זה נכון שבתקופה האחרונה יש מחלוקות ויש חולקי דעות בתוך הרשימה המשותפת, זה לא סוד, זה סוד גלוי. ההצבעות של החברים שלנו מרע"מ לא היו על דעת הרשימה. הרשימה קיבלה החלטה בחוק האחרון של דחיית ההתפזרות, קיבלה החלטה על הצבעה בעד, נגד החוק הזה. ואכן הצבענו נגד הזה, והקולות שלנו היו מכריעים. 11 קולות הצביעו, התוצאה הייתה 49-47, ואנחנו חושבים שההחלטה של החברים ברע"מ הייתה טעות. ואני מקווה, ואנחנו בתע"ל עושים בתקופה האחרונה שעות נוספות על מנת... לגשר על הפערים על מנת באמת לשים את המחלוקות האלה ולמצוא פתרונות לכל הסוגיות שי... שעלו. כל העניין הזה של הפרוגרמה הפוליטית, מנגנון קבלת ההחלטות, הרי זה מוסכם. ואם צריך מישהו שישנה את זה, אז הדרך אז היא... אז ל... איפה הפערים? מה, מה הפערים בינכם לבין רע"מ? תראה, רע"מ מצידה טוענת שהם לא בכיס של אף אחד. והם uh, רוצים לקבל החלטות לפי uh, האינטרסים של החברה הערבית. נשמע ו... הגיוני בסך הכל. בהחלט, וזה זה מה, זה מה שאנחנו עושים. לא רק עכשיו, אלא אנחנו שנים. מה שמדרבן אותנו, וה... אז uh, מה השוני uh, הפעם? אנחנו חושבים שברגע uh, שאנחנו, הסיסמה שלנו הייתה להפיל את ביבי נתניהו, שהוא המסית הראשון ואחראי על כל ההסתה נגדנו. הוא האחראי על כל החוקים הגרועים ביותר, הגזעניים ביותר, בין אם זה חוק הלאום ובין אם זה חוק התכנון והבנייה, חוק קמיניץ ועוד זה. שורה של עשרות חוקים. אנחנו אמרנו, וזו הסיסמה שלנו וזה מופיע בפרוגרמה שלנו, שהמטרה היא להפיל את השלטון הזה ולהחליף את השלטון. Uh, הם חושבים ש... Uh, אם מפילים את נתניהו, אז אולי נקבל עוד אה, מישהו ימני יותר. ולכן... תראה אבל... את הסקרים, הסקרים מדברים בעד עצמם, שגדעון סער אולי יעמוד בראשות ממשלה אחד עם בנט, אולי ליברמן, ואז באמת נראה כאן ממשלת ימין... אה, תראה, מעל... לא יודעים. אה, כאשר היו כל הוויכוחים האלה, היה רק ביבי נתניהו והיה בנט, ובנט עלה בסקרים, ואף אחד לא ציפה אז שגדעון סער יקום ויעזוב את הליכוד ויקים אה, אה, מפלגה משלו, שהיא עכשיו ה... לפי הסקרים, הוא המתחרה הרציני של ביבי נתניהו. נכון שהמצב במרכז-שמאל הוא לא מזהיר בלשון המעטה, הוא קודר מאוד, לאור כל ההתנהלות של גנץ וההתברקות הטוטלית שלהם, אבל לפחות אנחנו כרשימה משותפת אמרנו כל הזמן שאנחנו, העם שלנו, הבוחרים שלנו, רוצים שאנחנו נרוץ מאוחדים, היה לנו ניסיון. ועדיין עכשיו בסקרים האחרונים אתם לא מפסיקים לרדת. ראינו סקרים בעבר שאתם מגיעים ל-15 מנדטים, והיום אתם עומדים על 11 מנדטים בסקרים, שאתם מאוחדים. נדב, נדב, אני אומר לך, שאם הסקרים היום נותנים לנו 11 מנדטים, עם כל מה שקרה לנו בחודש, בחודשיים האחרונים, זו נקודת זינוק טובה מאוד. אם, אם נצליח מיד לאחות את הקרעים, לשמור על הרשימה המשותפת, לצאת, כן. לצאת. אז לצאת... אתם כרשימה משותפת אומרים אנחנו עושים הכל כדי לשמור אותה, כדי לשמור את רע"ם בתוכנו, או שאתם, אנחנו נראה אתכם דווקא, נותנים לו מה שנקרא, פותחים לו את הדלת ומראים לו את הדלת החוצה? תראה, אפילו רע"ם עצמה, בכל ההצהרות שלה, אומרים שהם בעד הרשימה המשותפת, הם רוצים להמשיך אה, אה, להיות ברשימה המשותפת. אנחנו... אף אחד לא דיבר על זה. אז כולם אומרים את זה, חבר הכנסת סעדי, אנחנו רוצים להישאר גם אתם, גם הם, אבל למה עדיין נראה שאתם בדרך לפירוק? תראה, כי זה הימים ה... באמת הקשים ביותר, זה הימים שצריכים להכריע ולקבל החלטות, כל אחד, אתה יודע, טבעו וטבעו של משא ומתן. הם רוצים להשיג ומתן. הישגים יותר רבים בתוך הרשימה המשותפת? הם אומרים את זה, שהם רוצים לשנות את הקו של הרשימה המשותפת. ואתם לא הם תסתימו הם רוצים... לשום דבר? תראה, אנחנו בעד... דיבור, בעד לשמוע, ואם ישכנעו אותנו, אז אנחנו נשתכנע, אבל הדרך היא לא להציף אולטימטום, אנחנו נגד אולטימטום. מתי התקבלו החלטות? עד, עד הרגע האחרון? הרבה... לא, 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 לא. אנחנו... נראה אני... פ... ברשימה המשותפת כמו את הציונות הדתית? ב-12 בלילה אנחנו... עם כיבוי אנחנו... האורות מקובעים א... א... רשימה? א... אנחנו בתעל, ואני חושב שגם החברים, גם בחד"ש וגם בבל"ד, ואני חושב שגם ברע"מ, אם היא רוצה בסוף, בסופו של יום להחליט על ריצה נפרדת ולעזוב את הרשימה המשותפת, אז גם הם צריכים זמן להתארגן ולבנות רשימה. ולכן אני מקווה שזה לא יקרה, ושאנחנו בימים הקרובים נשב, התחילו ישיבות, גישושים, מפגשים. אנחנו הצבנו לעצמנו שאנחנו לא נמשוך את זה עד הרגע האחרון כמו, שהיו, כמו שהיה בפעמים האחרונות. אנחנו רוצים לגמור את זה כמה שיותר מהר בתוך השבוע הקרוב, שבוע, עשרה ימים, לגמור את זה ואז לצאת. אני מקווה שבסופו של דבר אנחנו נגיע להסכמות, נמשיך לרוץ ברשימה אה, אה, משותפת, 19... ואז אנחנו אפריל נצא... ראינו 2019 חבר הכנסת סעדי, ראינו בבחירות הראשונות את זה שרצתם בנק. בניח... כל הרשימות בקונסטלציה מסוימת, שלוש רשימות נדמה לי זה היו, נכון? שתי רשימות. בזמנו, שתי רשימות בסך שתי הכל? שתי רשימות ועוד רשימה, כן. כן. אז, אז אה, וראינו את המספרים שקיבלתם, מספרים מאוד מאוד נמוכים. נכון. היום אם תרוצו בנפרד, יש סיכוי שנראה שוב שתי רשימות אה, לצורך עניין תע"ל תרוץ עם רם, או אה, חד"ש יצטרפו לרם, או קונסטלציה מסוימת ששתי מפלגות הולכות ביחד? תראה, האופציה שלנו בתע"ל... ביטל... האופציה הראשונה, ואופציה השנייה, ואופציה השלישית ואופציה הרביעית זה רשימה משותפת. ואנחנו עמלים בכל מאודנו, בכל כוחנו, על מנת שבאמת אנחנו אה, אה, נצליח אה, לשמר, לשמר ולשמור על הרשימה המשותפת. ויש כאלה שטוענים... אה, נגדנו שאנחנו כמו האח הגדול, האח המבוגר, האחראי, אנחנו, יש לנו עמדה בכל דבר. כשאמרנו את זה שגם לחבר, לחברנו מנסור עבאס, שבדברים מסוימים הוא טועה, ואמרנו את זה ישירות גם בישיבות סיעה וגם בפגישות איתו, אבל אנחנו כן אחראי, האח האחראי ואח המבוגר שאנחנו רוצים. <אנט> לשמור okay. על האחדות של הרשימה, כי זה הרצון של העם שלנו. ואמרת, אפריל 2019, זה צריך אה, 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 באמת אה, לעמוד ברקע של כל החלטה שהציבור שלנו כן רוצה בסופו של דבר להמשיך אה, לרוץ אה, ביחד. וראינו אחוזי הצבעה נמוכים מאוד, בקושי 50% באפריל 2019, ואז אה, אה, <אנט> יש אה, סכנה לכל הרשימות. אני מקווה שכולנו נתעלה. יש אתגרים... אה, כבירים וקשים בפני החברה הערבית. התחלנו באמת... טוב, אתה יודע, חבר הכנסת סעדי, פשוט הזמן שלנו כבר נגמר, אבל אתה יודע, אפשר לרוץ ביחד ואז אחר כך להתפצל. וזה, אנחנו, אתה יודע, חושבים לא רק שנראה ברשימה המשותפת הפעם, אולי נראה את זה גם בעוד ברשימות אחרות, כבר ראינו את זה בבחירות הקודמות. רצו ביחד ואז התפרקו. אנחנו רוצים... אם <אף> אני, אני מקווה שאנחנו נגיע להסכמות ונמשיך... אבל אחת מהסוגיות המרכזיות היא איך לא להתבצל מיד אחרי הבחירות, איך בדיוק לבנות מנגנון של, שהרשימה הזאת, גם אם יש מחלוקות בנושאים מסוימים. תהיה דרך קבלת החלטות ושכולם יתחייבו אחרי ההחלטות האלה ותהיה פרוגרמה פוליטית ברורה ביותר שאנחנו נסכים עליה. אם נסכים על כל הדברים האלה... אז אמרנו בעשרה הימים הקרובים אנחנו כבר נדע ולא נחכה עד יום סגירת הרשימות. אנחנו כתבים הפוליטיים נודה לכם מאוד אם זה יקרה. אנחנו לא ניתן לזה להימשך ולמשוך את זה. אני מקווה שאנחנו נגמור את זה בתוך העשרת הימים הקרובים. חבר הכנסת אוסאמה סעדי טאהא על הרשימה המשותפת, תודה רבה לך. תודה, תודה רבה.